אני רוצה לדבר בשבת הזאת נקראת כמובן שבת דברים, אבל היא נקראת בדרך כלל יותר שבת חזון. כן? על שם ההפטרה של הפרק הראשון של ישעיהו, חזון ישעיהו בן אמוץ. כן? רק רגע אחד. איפה? נעלמתם לי. או, כאן. ככה. רואים אותי עכשיו, נכון? ושומעים. כן. בסדר גמור, מצוין. אז אני רוצה להתייחס להפטרה, כן, של הפרשה, להפטרת חזון. ושם כתוב, וזה כמובן מצלצל לנו המילה הזאת גם לתשעה באב עצמו, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה ועתה מרצחים. כספך היה לסיגים, סובעך מעול במים, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלונים, יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא אליהם. כן, אז ישעיהו ככה מכניס בעם ישראל דברים מאוד מאוד קשים. אתם שומעים אותי או לא? כן, כן. כתוב לי שהספיקר שלי לא עובד. טוב, לא, אני... אנחנו פשוט השתיקו אותנו, אז הרב לא יכול לשמוע אותנו. הבנתי, בסדר גמור, כן? כן? עכשיו השאלה היא, האם ישעיהו פשוט סתם לוקח רשימה כזאת ארוכה של כל האבונות שהוא זוכר מירושלים או שהוא רואה בירושלים, או שיש בדבר הזה איזשהו קשר? אז אני רוצה להסביר את הדבר הזה, כן? על ידי הפסוק הראשון. שוב אני קורא, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה. פעם היא הייתה מלאה משפט וצדק ילין בה, ועתה מרצחים. עכשיו, מה הקשר בין ההתחלה של הפסוק לבין הסוף? בהתחלה אנחנו אומרים שהיא הייתה מלאה משפט וצדק, ועכשיו מרצחים. האם מרצחים זה ההפך של משפט וצדק? זה לא נשמע בדיוק הפוך, כן? מרצחים זה דבר גרוע מאוד, אבל זה לא נשמע דבר הפוך. אבל כדי להבין את הדבר הזה, כן? צריך להבין את המילה מרצחים. לא כתוב פה רוצחים, אלא כתוב פה מרצחים. מה זה מרצחים? אז כמובן אפשר לבוא ולהגיד שמרצחים ורוצחים זה פשוט... מילים נרדפות, אבל כדי לדעת את הדבר הזה, בואו נחפש בתנ״ך באיזשהו מקום אחר, איפה כתוב מרצח. אז מישהו יודע איפה כתוב מרצח בתנ״ך? שאתה גורם למישהו לרצוח. שאני גורם למישהו לרצוח, אולי, יכול להיות, מרצח. מלאכים ב'. במלאכים ב', או, כבר הרב גוגל עבד יפה, באמת, במלאכים ב', נדייק, מלאכים ב' פרק ו', פסוק למד ב', ושם אלישה יושב בשומרון, יש מצור גדול, יש רעב גדול מאוד, כן? ואלישה פונה לזקנים שנמצאים איתו, ואומרים, ואומר להם, הראיתם כי שלח בן המרצח הזה להסיר את ראשי? זאת אגב הפעם היחידה בתנ״ך שהמושג הזה מופיע, מרצח. שם ואצלנו, מרצח ומרצחים, כן? שלח בן המרצח הזה להסיר את ראשי. עכשיו, מי זה בן המרצח הזה? אז אנחנו צריכים לזכור. באותו זמן, מי היה המלך בשומרון? זה היה יהורם. עכשיו, יהורם זה שם קצת בעייתי, כי היו כמה מלכים שקראו להם יהורם, גם ביהודה, גם בישראל. אנחנו נמצאים פה בישראל, לא ביהודה, ויהורם הזה... הוא יהורם בנו של אחאב. אז אם אתה אומר בן המרצח, כן? יהורם הוא הבן של המרצח, אז מי זה המרצח? המרצח הזה הוא אחאב. עכשיו השאלה היא כמובן, למה אחאב נקרא מרצח? אז אומר המלבים, כן? המלבים אומר את זה במקום, כי לא היה ביד המלך להמית איש בלא עבוד דרך רוצח, רק על ידי משפט, כמו שנראה בעניין נבות שהוא צריך לדון אותו על ידי זקני העיר.
אומר לנו, המלבים, איפה אנחנו זוכרים שאחאב רצח מישהו? אז אנחנו לא מכירים מישהו שאחאב רצח אותו בידיים. אנחנו כן מכירים מישהו שאחאב דן אותו למוות. האמת היא, זה לא בדיוק אחאב, אלא זה איזבל, אבל זה בסופו של דבר מתקשר לאחאב, כי הוא נהנה מן הפירות האלה. הסיפור הוא כמובן הסיפור המפורסם של נבות הישראלי, שאחאב חומד את הכרם שלו, והוא לא רוצה לתת לו, ואז איזבל בא ואומר לו, תגיד לי, אתה מלך אתה, בוא אני אראה לך מה עושים, לך אתה תאכל, תשען, ואני כבר אסביר מה עושים, והיא אוספת משפט, וגורמת שבדרך משפטית, כן, כמובן שהכל שם הוא רמאות אחת גדולה, אבל בדרך משפטית באים ומעידים על נבות שהוא ברך, ברך זה כילל, אלוהים ומלך, מוציאים אותו להורג, ואז יש סעיף משפטי. הרוגי בית דין, ממונם הולך למלכות, אז הממון של נבות הולך לאחאב, והנה, לאחאב יש את הכרם הזה, שמטרתו היא לעשות גינת ירק לאחאב. אז עכשיו, שימו לב, רוצח זה מי שהורג מישהו אחר. מרצח זה מי שמנסה להשתמש בכסות משפטית כדי לגרום לאדם למות. זאת אומרת, זה הכל נראה קשר וישר למי שלא מכיר את הסיפור מבפנים, וזה נקרא מרצח. עכשיו אנחנו נקרא את הפסוק. מה הפסוק אומר? איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט צדק ילין בה, ואתה מרצחים. כלומר, זה לא סתם שני אבונות, זה לא סתם שני דברים. פעם הם היו צודקים ועכשיו הם רוצחים. לא! פעם מערכת המשפט הייתה עושה משפט צדק, ועכשיו מערכת המשפט נהפכה להיות למרצחים. מי זה מרצחים? אלה שרוצחים בני אדם בדרך משפטי. זה העניין. עכשיו גם מובן מה הקשר לפסוקים הבאים. כספך היה לשיגים. סובך מעול במים. מה זה אומר? אני יכול ללכת למישהו ולגנוב ממנו, לקחת אקדח, לאיים עליו, לשדוד אותו או לגנוב ממנו, וזה ייראה אחר. אבל אני יכול לעשות את זה בדרך אחרת. אני מוכר לו כסף, שזה נראה מצוין, אבל בכסף הזה מעורבים סיגים. אני יכול למכור לו סובך, כלומר יין, אני מוכר לו יין, הכל קשר וישר, רק הוא לא יודע שהיין הזה מעול במים. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. מה זה אומר? הם כן עושים משפט, רק המשפט הזה הוא עם שוחד. כן, יתום לא ישפוטו, את מי שצריך לשפוט הם לא שופטים, כלומר, את מי שצריך להציל לא, הם לא מצילים. וריב אלמנה לא יבוא עליהם, למה? כי היתום והאלמנה אין להם מספיק כסף לשלם לשוחד. אבל מי שבא אליך ומשלם לך שוחד, הוא זה שיכול לקבל צדק כאילו, כשהצדק הזה כמובן קנוי בכסף ובשלמונים. ואז ממילא אומר לנו ישעיהו, על מה נחרבת ירושלים? ירושלים לא נחרבת סתם על אבונות, סתם במרכאות, על אנשים רוצחים, על אנשים גנבים. זה הדבר הברור והפשוט. ירושלים נחרבת כי היא נהפכת להיות רקובה, כי גם הדברים שהם נראים משפטיים, גם הדברים שהם נראים ממערכת הצדק והכל, גם הם רקובים. ואז ממילא נוצר לנו מצב שבו אדם בירושלים איננו יכול לסמוך על שום דבר. פעם הוא היה יכול לסמוך על מערכת המשפט, פעם אם מישהו היה רוצח, או מישהו היה גונב, או מישהו היה מרמה, היית הולך לשופט והוא היה דן אותך. היום גם השופט מרמה, גם השופט לוקח שוחד. גם כמה אקטואלי. מה? כמה אקטואלי להיום. אני לא רציתי להגיד את זה. אני יודע, שזה אני אמרתי. אני מקווה שאת המסר הזה ישמעו טוב מאוד, צריך לדעת. חברה עלולה להיחרב אם מוסדות הצדק והניהול שלה הולכים עקום. אם יש רשעים בתוך החברה, אבל החברה מטפלת בהם, אז בסדר, אז יש רשעים, מה אפשר לעשות? אף פעם לא, אין לנו חברה שכולם צדיקים. אבל אם מוסדות השלטון ומוסדות הצדק רקובים, זה דבר שעלול להפיל את החברה. לכן צריך להפנים
היטב, היטב, כי אנחנו לא קוראים את הדברים האלה כדי לשמוע שיעור בהיסטוריה. מה שהיה היה, מה אכפת לי? אנחנו לומדים את הדברים האלה כדי לשמוע שיעור במה עלול לסכן אותנו, ולכן צריך היטב, היטב, לשים עין פקוחה ולתקן אם צריך תיקון ולא להגיע לשם, כדי שירושלים לא תגיע לשם, אלא כמובן לגאולה שלמה. עד כאן להיום. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה.